היי. שלום, טיקי, מה שלומך? זוכרת אותי? חן בייזר. בטח שזוכרת, את המנקה. לא, מה פתאום מנקה? לא המנקה? אולי עוזרת של המנקה? סחבה? עוזרת של הסחבה? לא, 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 אני חן בייזר, אני מורה מחליפה, אני הייתי אמורה להיות סייעת שלך. אוי, נכון, אני כל כך מצטערת. אני גרועה בלזכור פרצופים של אנשים שאני לא רוצה לדעת שהם קיימים בכלל. אוקיי, אני בדיוק מחתימה את כל המורים בבית הספר על טופס שיאפשר לי להיכנס לחדר המורים, אז אם זה אכפת לך, אני מאוד אשמח שתחתמי. אני מתלבטת. מה, אם לחתום או לא לחתום? אני מתלבטת. איזה פרצוף לעשות לך כדי שתביני שאין מצב בעולם שאני חותמת. אולי זה? לא? אז אולי זה?